הוא חייב לסיים. רק שיגיד לי. את יודעת מה אני רוצה שיגיד לי רק? קח אותו. תתקדם, זה מה שאני רוצה שיגיד לי. קח אותו לרזון. לרזון! איזה צדיק אתה צדיק ענק, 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 ואלוהים ישמור עליך בעזרת השם. זה מה שאני מאחל לך. אני רואה את הטלוויזיה כל יום, את התוכנית שלך, ואני מאחל לך שתצליח ושלא תיעלם בעזרת השם מהמסך, כי אנחנו צריכים אותך כל הזמן. אתה איש צדיק. אני, תדע לך, מצפת, ואתה משפחה של עמית סופר, ואני הוא העורך דין שלי מעלמה, הוא העורך דין שלי, אני ספר בצפת. כן, ואני... אתה יודע שהייתי צריך להיות באח הגדול. כן, הייתי צריך להיות. עברתי את כל התהליכים ובסוף לא קיבלו אותי. אבל יבוא, כל מה שצריך לקרות הוא קורה כפרה. אבל אני שמח מאוד שנתנת לשיער בראש חזק מה שצריך. תתקדם, תגיד לו, אמרת לו את זה יפה. אשתי 24 שעות תתקדם בבית, שתבינו. מה הריצה שלך מספר אחד. והילדים שלי מתים עליך. כל צפת בחרה בך, שלא יהיה לך ספקות. כל צפת בחרה בך. ועכשיו הגעתי לפוטנה, אני מחפש אותה מצפת, אני בא לחומוסייה, לא נמצאת. כן, עכשיו באתי אליה, חיפשתי את החנות שלה עד שמצאתי. הנה, את רואה תמונה של אלי רזון פה? עולה. הנה, יש לי תמונה שלך של אלי רזון על החולצה, בוא תראה. שלי, אני לא. אז תגיע לצפת פעם שתתפנה בעזרת השם. אתה גדול, אתה אלוהים ישמור עליך, אמן. אתה צדיק, מגיע לך הכל. לקחת בחסד, מגיע לך. בזכות. שיהיה לך בהצלחה נשמה שלי. ותדע לך שאנחנו איתך